باقيت ولا اليد السلاحات عميد أسومي زي شيرة ما زي أنا كدوب كنت مالان سباك دول اليد السلاحات عميد بيبت لاما لاما زي سباك دولا زي المعسي شلمو دا إمونة تريد بسلاحات عميد تشلمو دا إمونة شدام ומאמין שהכל טוב וכל מה שבור העולם עושה לטובה עושה שמח בכל מה שעובר עליו ודאי שמח בכל הטוב שאיתה וגם שמח במה שבעלי העולם נקרא וגם מזה הוא שמח זה מה שבור העולם עושה שעכשיו אני אהיה סגור בתוך הבית שמח וזה מה שבור העולם רוצה שעכשיו יהיה לי את הניסיון הזה, שמח. פשוט שאדם חי באמונה, אז הוא שמח בכל מה שאומר עליו. אתה לא יכול להגיד אני מאמין ועשו. כן, אתה סותר את עצמך. לכן, מה אדם צריך לעשות? צריך להתפלל, לבקש משהו ברך, תן לי אמונה שלמה. תן לי אמונה שלמה. תן לי אמונה שלמה שכל זה ממך, וכל זה טובה, שאני אקבל את הכל באהבה, ואני אגיד על כל דבר תודה, תן לי את האמונה השלמה הזאת. אנשים חושבים שאמונה, הוא צריך להמציא את זה, לא? גם אמונה, תבקש מהבורא, שייתן לך. אתה לא צריך שום דבר ממך. דבר אחד אתה צריך ממך, שתבקש הכל מהבורא. לכן אמרתי, המאמין יודע שהבורא אומר לו, דבר אחד אני מבקש ממך, שנבקש ממנו את הכל. אז יהיה עצמו שנזכה להיות באמונה ונבקש את כל מה השם, וכל הזמן נבקש אמונה, נבקש אמונה, ונזכה להיות בשמחה תמיד, אמן.